גבירותיי ורבותיי, מני עוזרי. הרצוג צהל נכבד! בוא נשמע אתכם עושים כפיים חזק ונכנס לאווירה! כמה אנשים יפים. מה קורה, בנות? ידוע שבנות בוויכוחים, אתן אלופות. קשה לנצח בחורה בוויכוח, אבל לפי מה אתה יודע שאתה צודק בוויכוח עם חברה שלך? עם המשפט היחיד שיוצא לה, אבל מה הקשר? תקשיבו, זה משפט של בנות שיודעות שהן לא צודקות בוויכוח. את אומרת, נשמה, קבלנו ב8, את איחרת, בגללך נדפקנו. אבל מה הקשר? מה הקשר? יואו! לפחות תתקשר, תחזור, תראה, תבדוק. גם כשבחורה טועה בוויכוח, היא בחיים לא מודה. להפך, ההגנה הכי טובה שלה זה התקפה. אתה אומר לה, ממי, את מדברת מתוך שינה, אני לא יכול לישון. אני מדברת מתוך שינה? איזה שטויות, אתה יודע מה? נו, מה אמרתי? מאיפה אני זוכר? הנה, אתה כל הזמן לא מקשיב. לעומת זאת, אבא לא יודע להתווכח. אבל אבא שלי כשהוא עצבני יוצאים לו משפטים מצחיקים. אתה בחיים לא יכול להיות גמל. אני אומר לו, למה אבא? כי אתה חמור! אבל כשאמא מתעצבנת, היא מתחילה לדבר על עצמה בגוף שלישי. תאמין לי, אמא שלך כבר נהייתה זקנה. אמא שלך כבר אין לה כוחות. אין לה, אין לה. איך את יודעת? דיברתי איתה. הדבר שהכי מרגיז את אמא בבית, וזה כל אמא. הכי מחרפן אותה, עוד פעם הוצאת לי מגבת, כל הבית מגבות. כל הבית מגבות. אני אומר לכם, בשביל להוציא מאמא שלי מגבת, אני אשכרה צריך אישור מיוחד. אמא, אפשר מגבת? לא התקלחתי בגללך שבועיים. הנה, קח פתק, גש עם האישור לחדר, תמתין לי שם, אני מגיעה. אני נכנס, אני רואה את אבא בתור. הצלחת להוציא אישור? דרך אגב, עוד שיטה של חברה שלך לנצח בוויכוח. מכירים שסוף הוויכוח היא זורקת לך מילה שאתה לא מכיר? עצם זה שאני אומרת לך פעם שלישית ואתה לא זוכר, זה אומר דרשני. אתה בשוק, אין לך מושג מה זה דרשני. אתה לא יודע מה לענות לה. וואלה, צודקת, דרשנך. מה שלא יהיה, בחיים בוויכוח עם חברה שלך, אל תעשה לה את הדבר הזה. בנות, אתן כל כך שונאות את זה. מעצבים, את לא יודעת איך קוראים לזה. אל תעשה לי נקצק... צקצק לי, יאללה. שוף זה. אתה כל כך מתוסכל בוויכוחים איתה, שמרוב תסכול, אתה חוזר על אותן המילים, אבל בסדר הפוך. וואלה, מה אני אגיד לך, נשמה? זה לא בסדר. זה לא בסדר, נשמה, מה אני אגיד לך, וואלה? מבאס שאת כל דבר עושה פרצופים. שאת כל דבר עושה פרצופים, מבאס. די, אומר לך דוגרי. דוגרי אומר לך, די. אגב, די בין גברים זאת מילת ניחום. וואלה, מבאס אותי שהולכת למסיבות, רוקדת עם כולם. די, אחי. היא לא כזו, די. היא אוהבת אותך, די. אצלכם בנות, די, זאת מילת חימום. את לא מבינה, הוא גם לא הוריד את הזבל. די! ומאיזו מילה בחורה הכי מתרגשת? אני אגיד לכם, מהמילה מתרגשת. מה את מתרגשת ממה שירדן אמרה לך? אני מתרגשת? אני לא מתרגשת. מה יש לי להתרגש? אתה כל שנייה אומר לי מתרגשת, אני מתרגשת, כל שנייה, תפסיק להגיד לי מתרגשת. מה אתה אומר לי מתרגשת? איך הגעת למתרגשת? מתרגשת. הנה, את רואה שאת מתרגשת? אבל מה הקשר? יואו!